Oi. Dopo giremo. שיראל, מבקש ממנו להתעלם בזה. אני לא נראה לי זה מקל, כי תראי, יש לי איזה שלוש כאלה, את רואה? נראה לי זה מקל. אולי זה רק משבר קטן, בואי שנייה. שיראל. אולי פשוט אני נהייתי קצת עייף. אנחנו עושים את הטוסטי בלי הפיין. תודה רבה לכולם.